הכנס הזה עוסק בנושא כואב, המעיב על החברה שלנו כבר כמעט עשור שלם. לטעמי הוא מעיב על החברה שלנו כבר בסביבות 30-40 שנה. כי מה שאנחנו חווים היום הוא השינוי שחל לפני 30-40 שנה, כשהמדינה עשתה סוויץ' פוליטי מערכים שאומרים שלכל אזרח מגיע גג מעל ראשו וחלה האחריות של המדינה לספק אותו, לבין שהשוק החופשי מסדר את הדברים טוב יותר. וכל זה במדינה שבה אין שוק חופשי בתחום הדיור, מפני שהאדמה היא שייכת למונופול והוא המדינה, והתכנון הוא של המדינה. ולכן המצוקה הקשה של דור שלם הנאבק על הזכות לקורת גג, שבעבר הוגדרה במדינה בישראל כזכות בסיסית, הייתה גם הגורם הראשי שהצית את המחאה החברתית הגדולה שחטפנו אותה ב-2011 תמיד בתל אביב. כאן זה קורה ראשון בכל דבר, בראש דירות רוטשילד. 4 שנים חלפו, ואיך אומרים ביידיש, איך בינדו. אנחנו פה. אבל המחאה החברתית הוציאה 1,000,000 איש לרחובות בדרישה לצדק חברתי, ועשתה בכל זאת שינוי בתודעה הציבורית שלנו, של חלחלה לחיי המעשה. אבל היא חלחלה לא במובן הערכי כמו שדיברתי קודם, אלא היא חלחלה למצוקה הפוליטית של אנשים שלא האמינו בזה, והבינו אבל שאם הם לא יפתרו את זה או לא יטפלו בזה, הם לא יצליחו להיבחר שנית. מה שמשפיע על הדרך שמבצעים את זה, שלא מבוצעת מפני שזה ערכים של אנשים שמבצעים, אלא כחירום וכל מיני דברים מכל מיני סוגים. אבל בכל זאת, לולא המחאה, ספק רב אם היינו רואים את השינוי הזה במדינות הממשלתית, שסוף סוף אחרי שנים של הפקרת תחום הדיור לשוק, מוכנה בכל זאת פתאום לעשות צעדים משמעותיים שבראשם הפסקת הספסור בקרקעות הלאום ונקידת צעדים מעשיים לייעול תהליכי התכנון. רבותיי, עד לפני שנתיים היה כתוב בחוק במדינת ישראל שמנהל מקרקעי ישראל לא יכול למכור קרקע בפחות ממחיר השוק. משבר דיור זה לא גזירת גורל. הוא נובע מהכרעות ערכיות של קובעי המדיניות, של הכנסת והממשלה. והמדינה שלנו שידעה בראשית ימיה, למרות הקשיים, לבנות ומהר מלאי גדול של דירות כדי לשכן פה מאות אלפי עולים ולחסל את המעברות, זנחה את אחריותה ומחויבותה לספק קורת גג לכל אזרח. והיום כבר ברור שהדרך בהנהגה המדינה בעשורים האחרונים הביאה לידי המשבר החריף הזה, שבאמת מייצר מצוקות אינסופיות. מי שלא יודע את זה ומכיר את זה לעומק, כראש עירייה שעומד מול משפחות שנזרקות לרחוב, עיין ערך לצורך העניין החבר'ה בארלוזורוב שם בפינה, אני לא, זה כלום, זה על קצה המזלג. מי שלא עומד מול משפחות שאתה אין לך פתרון לתת להם, לא מבין בכלל על מה מדובר. המדינה בכל אופן, במדינת ישראל, פעלה כאחרון היזמים בשוק. ובתחום התכנון אפילו החליטה החלטות כמו בלתי מוסברות, כמו עצירת התכנון במרכז הארץ, אבל אפילו גם את זה בלי מערכת תומכת של תחבורה לפריפריה והספקת מקומות תעסוקה, אם אתה מחליט החלטות כאלה. הדברים האלה כמובן הביאו לעליית מחירים בלתי נשלטת, כפי שאנחנו מכירים אותה. עכשיו, תראו, אני לא מאלה שבא ואומר עד כדי כך בחריפות שאני לא מאמין ששום דבר לא ישפיע. לפעמים, גם כשעושים בחירום ועושים 1, 2, 3, 4, 5, ההצבר של מה שעושים בסוף יצליח להביא לידי כך שמה שנקרא מחירי הדיור יעצרו.
אבל האם יש מדיניות ברורה למדינת ישראל? אין, כפי שאין מדיניות ברורה בתחום התחבורה או בתחום התעופה או בתחום הרווחה, או אין מדיניות במדינת ישראל כבר עשרות שנים. תוכניות אב. את השפעת הצעדים שהממשלה נוקטת נוכל לראות רק בעוד כמה שנים, ומה שאומר שבעתיד הקרוב המשבר יימשך. מדינת ישראל עדיין מפגרת מאוד בהשוואה למדינות העולם בכל הנוגע לכלים שפותחו בתחום הדיור. רבותיי, אפילו באמריקה, מעוז הקפיטליזם, שלאליה רצינו להידמות, שבה מרבית הקרקעות הן פרטיות, יש היום חקיקה מתקדמת של דיור ציבורי, של רנט קונטרול, שניסינו להעביר אותו לא מזמן במסגרת הכנסת, לא הצלחנו עד היום להביא לידי כך, שהילדים שלכם ששוכרים דירה, תהיה התחייבות של הסוחר לספק להם דירה ראויה, שיהיו בה מים זורמים, שיהיה בה עברור, שיהיה בה אני לא יודע דברים אחרי, ושהוא לא יוכל להעלות את מחיר הדיור איך שמתחשק לו, מתי שיתחשק לו, ולזרוק אותם מתי שיתחשק לו ואיך שיתחשק לו. למה אין חקיקה? אין חקיקה כי לממשלה לא אכפת. אז אני מבין שבמדינת ישראל היה חוק הגנת דייר דרקוני בעבר, שהוא לא היה צודק. אבל ביטלו אותו והעבירו אותו כמו קודם, כמו בעניין של הדיור בכלל. עברנו ממצב של אחריות לספק דיור, לכך שבכלל לא אכפת לנו. באותו דבר, במקרה הזה. הכל בקיצוניות. הדברים האלה מתקיימים באופן מאוד רחב במדינות שאנחנו רוצים להידמות להן, מכירים אותן ואומרים אנחנו כמוהם, למשל אירופה. זה לגמרי מקובל במדינות אירופה ששליש מהדירות בערים הן דיור ציבורי, שמורכב כמובן מ-affordable housing, מה שדירור למעמד ביניים, ומדיור ציבורי לכאלה שאין להם שום יכולת והמדינה נותנת להם במחיר מפוקח, כמו שאצלנו דירות עמידר היו ודירות ימוגור וכדומה שנעלמו מהשטח. סתם לסבר את האוזן, כשהיו 4 מיליון תושבים בארץ הזאת, היו 250 דירות לדיור ציבורי של עמידר, עמיגור וכן הלאה. היום אנחנו 8 מיליון, יש 60,000 יחידות דיור. אז איפה משכנים את מי שמאבד את ביתו? ולצערי הרב, יוזמות ועבודות שאנחנו הבלנו בתל אביב יפו, מתוך כוונה שתשמשנה בסיס לפעילות ברמה הלאומית, כמו דיור בר השגה, שבנינו, וסחירות הוגנת, ומלגות דיור לסטודנטים, והתחדשות עירונית ועוד, עד כה לא אומצו על ידי הממשלה. אני גם מצר על כך שהשיח הציבורי בתחום הזה לא עוסק בדברים העקרוניים שמשפיעים באמת על יוקר הדיור במדינת ישראל. הוא כל הזמן עוסק בכל מיני שליפות ופטנטים, שמוצגים בעיני הציבור כמצג שיפתור את הבעיה, עיין ערך תמ"א 38, מושיעת העם, דרך מע"מ אפס, דרך מס רכישה, וכל מיני פטנטים שכאילו ישנו את מצב הדיור במדינת ישראל. ולכן, וזה באמת, ובאמת בכבוד, ובאמת בהערכה, אני שמח על השיח והדיון כמו הכנס הזה. כי כאן יש סיכוי שיתקיים דיון עמוק יותר בסוגיות של הפרק. במדיניות הלאומית, התחדשות עירונית, טיפול בשוק השכירות. זוהי ההזדמנות החשובה להשפיע על השיח ועל המודעות הציבורית. ותרשו לי לסיים אבל, ברוח קאטו הזקן, שאמר כל פעם ואף על פי כן קרטגו תיהרס, או צריך להרוס את קרטגו, אני אחזור פה גם על כך שמי שחושב שאנחנו יכולים לשגשג כלכלית חברתי ולפתור את כל הבעיות, כולל בעיות הדיור, בעוננו נתונים במצב שאין מוצא מדיני, חי קצת באשליות. אז תודה רבה לכם.